ואנחנו היום עושים את הפרק העשירי ואת הפרק ה-11 בספר הנפלא חובת התלמידים. אנחנו ממש מעריכים את, את הסיום. שבוע הבא כבר שיעורי בית, אני אומר לכם, פרק י"ב וי"ג, אז נעשה ככה י"ד את העטיפה וכל הסיכום. אבל בואו נתקדם. אנחנו מזכיר לכם, כשבוע שעבר לא למדנו, מזכיר לכם שאנחנו נמצאים עכשיו בחטיבה השנייה של הספר, נכון? החטיבה הראשונה, מפרקים א' עד ז', עסקה בעניינים של סור מרע, ועכשיו אנחנו בחטיבה שעוסקת ב"עשה טוב" עד פרק י"ג, ונתחיל בפרק עשירי. פרק עשירי, הכותרת שלו שאומר אדמור, להפוך מידות הרעות למורי אור. והעיקרון הזה באמת, זה אחד מאבני היסוד של תורת החסידות, שממש שם את זה עטרה לראשה, ממש תהפך את זה ככה לאחד מסימני אבני הדגל של החסידות, שאדם יש לו משהו רע, מידה רעה, תכונה רעה, אל תנסה למחוק אותה, אם אל תנסה לעשות, להפוך אותה. בעבודה החבדית מדגישים, בבעל התאים מדגיש שיש שני שלבים בעבודה, יש שלב של ההתקפיה ויש שלב של ההתהפכה. מה זה התקפיה? משון כפייה. אדם יש לו תכונה רעה, אז הוא כופה אותה בתחילת העבודה, וזה הפרקים של האלף עד זין של הסור מרע, הוא כופה את עצמו לא לעשות, לא להתעצבן, לא לכרף, נכון? דוגמה השנייה, ועכשיו השני כבר, זה התהפכה. הוא הופך את המקום שהוא לא מבטל את המקום של הכעס, להיות אדיש, אלא את הנטייה שלו לכעס, לכעסנות, לדבר שבקדושה. שאם הוא לא חיוון כמו צריך בתפילה, אז הוא יכעס על עצמו. אם מישהו מה שנקרא מחיה שמיים, אז הוא יצא נגדו כמו שצריך, ימחה חובת מחאה, כמו שריד חדורית, כמו שאמרת יפה. כלומר, לא לבטל, סיפור על הרבי מקוצק, שפעם אחת היה בבית מדרש, ראה שאחד החסידים מסגף את עצמו. אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, אני מנסה לשבור את היצר. אומר לו, השתגעת? אם תשבור את היצר, תשפו עיפרון, אל תדאג. תשבור אותו, מה לי עכשיו? יהיה לי עכשיו שני עפרונות, נכון? יהיה לי עכשיו שני, אם תשבור את היצר, יהיה לך עכשיו פי שתיים. אל תנסה לשבור את היצר, מה תנסה לעשות? לתקן את היצר, להעלות אותו. במקום לשבור את היצר, צריך להעלות אותו. מה הגמרא ביומד אף סמכתת, גם בסנהדרין אומרת, סמכתת דגמרא אומרת, שחז"ל ביטלו את היצר של עבודה זרה. ראו כי טוב, אמרו, וואלה, מגניב, יש שעת רצון, מה עשו? ביטלו את יצר העריות. אז מה קרה? עשו בי אתה וקוטר, ביטלו ביצה, ביצה בת יומה לא מצאו. כלומר, אם אין יצר העריות, אין להביא ילדים לעולם, אין כוח הולדה. כלומר, היצר הוא לא דבר רע, הוא דבר הכרחי. השאלה, מה אתה עושה עם היצר? יצר מלשון יצירה. אם אני יוצר דברים טובים או דברים רעים. חשבתי פעם מהרב דוב, הרב דוב זינגר, היום הוא נשיא, שיבת מקור חיים, כן? שאומר, ותן בנו יצר, מקף, טוב לעובדיך. ותן בנו יצר, יצר, אתה אומר לא, ותן בנו יצר. מה זה יצר? תן לנו כוח, אבל טוב לעובדיך. שננצל את הכוח הזה, זה קצת שונה מהתפיסה החבדית שיש לך כאילו נפש אלוקית ונפש בהמית. אומר, לא יש לך כוח, יש לך יצר אחד. יש לך כוח אחד, מה אתה עושה עם הכוח הזה? אתה מטעל אותו לטוב או למוטב? עכשיו, אומר פה אדמור, בהתחלה שם בפסקה הראשונה, כן? לפני כן, נגיד את זה הקדמה. אם יש בי כזה מידות רעות, אז מה הבעיה? אדם יכול עכשיו להסתכל. רגע, אני כבר פרק עשירי, כאילו, דחילק. זה כבר השיעור התשיעי שלנו בחובת התלמידים. איך יכול להיות? איך יכול להיות? שעדיין יש בי מידות רעות, נכון? עשיתי רשימת כיפים, בדקתי, אני מתפלל בכל רגע נתון, נכון? אני מגדיר את הדיפה לימוד תורה, אני בודק מה האספקט שאני צריך לעשות. אני מתבודד, אני מתפלל, אני מבקש על זה. אני יודע שהכל לאט-לאט, אבל איך יכול? אני כבר בפרק עשירי, חבר'ה, איך יכול להיות? מה התשובה של האדמו"ר? מה התשובה של האדמו"ר? לא, אתה צריך להסתכל פנימה. נכון, נכון, בדיוק, הקדקת לי. הרי לכאורה, אם אני כזה אוצר של הקדושה, אם אני בעצם, בעצם אני עכשיו בן 9, אני גדול הדור הבא. אני לא אגידו לכם, אני הגדול הבא. מרן ראש הישיבה הבא. אז איך יכול להיות? אומר, רגע, כשאתה ממש במידות רעות, מה אתה מסתכל? על הגילוי, על ההופעה החיצונית שלהם, שכעסתי, שנרשלתי בדיבור, שהתעצבנתי, שוויתרתי לעצמי, כל, אנחנו פרק עשירי, עמוד צדיזיין, בישן. בכל הדברים, איך יכול להיות? אז אומר פה, כמו שאמרת העיר, מאוד יפה, בשם האדמור, הפתרון הוא להסתכל פנימה. להסתכל בשורש. לא רק על ההופעה החיצונית. יש כזה קל בחינוך ידוע על פי האדמור. אין ילד רע, יש ילד שרע לו. למה הוא מתפרע בכיתה? אולי, זה לא שהוא ילד רע במהותו ונעיף אותו, זה הדרך הקצרה שהיא ארוכה. תקבל אותו בדרך הקצין מבחן, כן? הוא משוטט בו חשבה בנקבע חובות. אלא יש ילד שרע לו, מה רע לו? יכול להיות שהכיתה לא מתאימה, יכול להיות שהוא לא בכלל לא בנוי לשבת.
הוא פעלתן, הוא ADSD, אז תן לו הפעלות, תן לו פרויקטים, כאילו, על פי דרכו, נוכלים את ההקדמה, כדי שגם כי יזכין לו אסור ממנה. אין ילד רע, יש ילד שרע לו. מאוד קל לסווג, זה טוב וזה רע. עזוב, זה פרובלמט, כן, אדם שגר בקיבוץ לצורך העניין, הוא יזכיר שמה שקיבוצים וכולי, אני רשן ללכת פה בחדר, אז מה, זה הבכיין. אדם בגן ילדים, בגן, בבית ילדים היה הבכיין, היה הגבר של הכיתה, לא משנה, עכשיו גם בין 20-30 הוא הבכיין, כן, עיין קרמבו, לא משנה שפקד ציירת, אבל הוא בגיל כזה גנב את כל הקרמבו, השמיד הראיות, אז הוא מגיע לחדר אוכל, הוא קרמבו. לא משנה מה, אם מסתכלים על מה, הכי טוענת לא על השורש, וחבל שמדביקים לו איזשהו טייטל, וזהו. כתר שם טוב, אומרת המשנה, עולה לכולנו, זה לא כהונה שזה ירושה, זה לא מלכות שזה ירושה, זה לא תורה שזה יגיע עצמית, כתר שם טוב ועולה על כולם. ומה שנקרא, את הרפיוטיישן, את השם הטוב, אפשר לאבד בשנייה. ולכן, אומר פה אדמו"ר, הבעיה שלנו, ושאנשים לא מסתכלים פנימה בשורש, אלא מסתכלים רק על ההופעה החיצונית. אני לא מזלזל בהופעה חיצונית. כן? תגידו, למה? עותניאלים, יש להם שיער ארוך. הולכים עם שרוואלים וזה. עכשיו תשאלו את הרד, אני אומרת, אני נגד זה. אני ממש לא בעד זה. אבל אני לא מוכן לדבר על זה כאישיו. כי אני מסתכל מעלה, על השורש פנימה. זה העיקר. ולא ההופעה החיצונית. ולכן מסביר פה בפסקה השנייה של חמיני וחמור, סתיראי. רק אם מסתכלים בחיצוניות, ענייננו לבד, אבל אי אפשר לנו להישאר בלבוש החיצוני, ולא נגיע לתכלתנו בזה לבד. אומר פה אדמור, וזה אולי קצת מושלך על כל פרקים א' עד ז', שאנחנו לא יכולים כל הזמן רק לעבוד על עבודה של התקפיה. עבודה של את זה לא. בא לי לכעוס, אנטיכוס. תגיד פסוק, תחזיק, לך תרביץ, תצעק לעצים ולאבנים, תעשה משהו אחר שנקרא, תשבור על איזשהו משהו כזה. שלא יצא לילדים שלך, לאישה שלך, על החברים שלך. זה הרבה שלא צעקים מלעצים. נכון, בסדר. אני אומר, אומר, אי אפשר לעבוד כמה עבודה שכל העניין שלה זה קרב בלימה. את זה לא, את זה לא, זה לא. אי אפשר, כי אז מה יקרה? יש פסקה מופלאה, לא מופלאת בובת פה לפניי, שכחתי להביא אותה, בכתר שם טוב אות יוד, תסתכלו. שם הבעל שם טוב הקדוש מפרש את המשנה הראשונה בקדושין, האישה נקנית בשלוש דרכים. קנית המשנה? איך היא נקנית? בכסף, בשטר ובביה. נכון? אומר שם, הבעל שם טוב הקדוש, אלו שלוש דרכים של עבודת השם. מה זה כסף? מלשון כיסופים, נחשוף נחשפתי, כן? כי זה כמה נחשוף, כן? וידית נפש, כיסופים. אני קם בבוקר, ווואלה, בא לי, בום, בנג'י למקווה, להניח תפילין, זוהר, ראשונים, הרי דדה, בא, אני עובד את השם בחיות, בא לי. ומה קורה? זה נפלא. לשון כסף, אני בא, ומה קורה אם ביום שלישי, ואם ביום שלישי לא בא לי? אם אני בא לי, אבל אני מוציא לארנק ואין לי כסף, אין רצון, אין חשק. אז אני לא מניח תפילין, אז אני לא מתפלל, אז אני לא לומד. לכן, מי שעובד רק אם אני אומר, רק עניין של רצון, רצון משבא לי, זה בעיה. למה זה בעיה? כי מה יקרה? ניגמר הרצון. לא בא לי, אין חשק. לפעמים לא בא לי, אין כוח. אין, נשבר. אז יש פתרון אחר, יש נקד בכסף או בשטר. מה זה שטר? מאמי, תביא לי האוכל. לא, רוצה לי כוח. אבל התחייבת בכתובה. אתה רוצה? או תביא לי אוכל, או קדימה, מה כזה הסכום של הכתובה? 180 שקל? תביא. רגע, מה פתאום? טוב, סופר, קחי, בבקשה, בורקס, פיצה, תאכלי. תאכלי, תחנקי, סתם, תאכלי, הכל טוב ויפה. אוקיי? מאמי, תקנה לי שמלה חדשה. לא רוצה! אז טוב, כתובה, קדימה, רגע. קח, קחי 500 שקל, קחי, קחי את השמלה שלך, תהני, אוקיי? עכשיו, אם הזוגות הזאת כל הזמן ייקח, מה יקרה בסוף? יאללה, קחי את הכתובה שלך, מי צריך? הרי את מותרת ולא עלינו. אני אגרש אותה. גם עבודת השם ש... טוב, תניח תפילין, לא הולך לתפילין, אה, קרקפת, אתה יודע מה בגיהנום, יש מסור A, כן, הרב, אני מסורתי, אני יודע, יש מסור A, מסור B, מסורתי, כל מיני מפחידנים כאלה, אוקיי? עזוב, אם כל העבודה שלך מבוססת על הפחדה, לא רוצה? שטר, התחייבת, מושבע במנהר סיני, אתה חייב עכשיו, אם לא תעשה ככה, רגע, רגע, בסוף מה יגיד? יאללה, לא רוצה, מי צריך? מה יעשה? יזרוק. אז מה האידיאל? מה הדרך השלישית? כסף, שטר או? ביה. עכשיו, מה זה ביה? ביה זה המקום, זה השיא של זוגיות, וזה משהו מאוד אינטימי, זה בחדרי חדרים. אי אפשר להיות ביה כל היום, כל הלילה, זה משהו פעם, זה לא ממש מתמשך כל הזמן. אבל אומר הבעל שם טוב, הדרך להגיע ליחס של ביה, כמו שאומר הרמב״ם, שיחס בין בורא לנברא, זה כמו איש ואישה של זוגיות, חייבת לעבור דרך שני אלמנטים, דרך הכסף ודרך הסתר, דרך עבודת השם שהיא מבחינת הכיסופים והרצון והחשק, ודרך העבודה שאין לי חשק, אבל יש גבולות, אני חייב, יש שטר, מושבר ועומד מהר סיני. ועם האיזון הזה בין הכסף לבין השטר,
אתה תגיע לייחוד, לשם ייחוד, ייחוד בין בורא ונברא, כמו איש ואישה, שזה המקום של הביאה. שזה מה שמביא לחיים לעולם, שזה היצר הטוב. ולכן אומר אדמור בפסקה השנייה בפרק העשירי, שאנחנו לא יכולים כל הזמן רק לעבוד על השטר, על דחיית המידות וכבישת, לכבוש אותם, לא, לא רוצה. מה הפתרון שהוא מציע? אבל יש בי נטייה לכעס, יש בי נטייה לעצבנות, יש בי נטייה לעצלנות, או אפילו לא עלינו להתרפות, אוקיי? לא עלינו להתרפות, אוקיי? או נטייה לזרוק, או להתחפשן. אומר, רגע, אין בעיה. עכשיו מה התכלית? אני לא אומר עכשיו לעשות ניתוח לשינוי מידות. כן? היום, כשאדם יגום לעשות זה, עושה ניתוח קיצור קיבה, לפעמים זה ניצח רפואית. וזה חשוב מאוד. אבל לא לקוח את זה בנו. רוב האנשים צריך לעשות, תעשה דיאטה. דיאטה לא כתפסיק לאכול, תסגל לעצמך אורח חיים יותר בריא של הליכות וכושר, ואיזון בין פחמימות לחלבונים וכו', ויותר פירות דרגות. אני לא תזונאי, אני מבין בזה, אוקיי? אז גם בכלל גנטית אתם רואים שאני בוח שם לא בזה. אז צריך לראות מה אתם עושים עם זה. המטרה היא, מה שנקרא, הקדוש ברוך הוא ברא אותי, גם בפנימיות שלי, עם נטייה לדברים לא טובים. אוקיי, שימו לב, זה רק נטייה. המטרה שלי עכשיו להפוך את המידות הרעות למאורי אור. כן, אחד הדברים הבסיסיים באמנות לחימה, זה לא משנה עכשיו אם זה ג'ודו, קארטה או דברים יותר מתקדמים, זה איך לנצל את הכוח של היריב לרעתו. כן, דוגמאות, מעולם הכדורסל, באח קבוצה של כל מה שנקרא מומות גבוהים וכבדים, אתה צריך כמו להם סמול בול. בהגנה לך קשה, אבל בהגנה להם יהיה הרבה יותר קשה. למה? כי איך אתה אדם שהוא 2.20, ישמור על השחקן שהוא 2.03, הוא משחק מספר 5, הוא משחק עכשיו כאילו כסנטר. כאילו, תוציא אותה החוצה, תפתח את הרחבה, איך החדירות, אוקיי? הכל טוב ויפה. ותהפוך את היתרון של היריב לחומשה שלו. כלומר, תהפוך את הנטייה, את הנטיות לרע, למידות לטובות, תהפוך אותם לדברים טובים יותר. שאלה איך עושים בזה. עכשיו, מה הרציונל? מה ההיגיון שעומד מאחורי התפיסה של האדמו"ר? מאיפה יש לי מידות רעות בנפש? מאיפה זה? מהסופר? זה מאבא, מאמא? מאיפה זה? מהקדוש ברוך הוא ברא אותי ככה. הוא ברא אותי עם נטייה לרע. למה? כי אני בן אדם, אני לא קוף. אוקיי? יש בזה יתרון וזה חסרונות. נכון שיש דברים שהם מולדים, זה לגושים של הנשמה, כמו בתניא סוף פרק ב', שאם אבא ואמא לא התקשו שאתה תשמיש, אז זה משליך על הנשמה. בסדר, אני לא חושב כמו אותו אלה כרגע. אבל בגדול, השם ברא אותי עם מידות רעות, אז סימה שבעצם, הם לא כאלה רעות, למה? כי מהשם יצא יצא טוב, כן? לא תצא רעות והטוב, כמו שאומר באיכה. אז רגע, אז אם השם ברא אותי עם המידות האלה, אז עכשיו אני צריך לראות איך אני מנצל אותם. עכשיו, אם אני עושה איתם רע, זה לא בגלל השם, זה בגלל שאני רכב, זה טוב או רע? הרכב הפעם זה נפלא, נכון? כי זה עוזר לי להגיע ממקום על מקום ב' במהירות C. אבל, זה יכול להיות כלי משחית, אפשר להרוג איתו. אז רכב זה טוב או רע? אמרת יפה, זה טוב אם משתמשים בו כמו שצריך. כעס, זה טוב או רע? זה נראה לי רע, זה לא כמו מכונית. איזה כעס יש שהוא טוב? נו. הוא מוטיב לה והוא מפרק לה. שאלת איזה כעס הוא טוב, נו מה אתה חושב? לא יכול לחשוב על כעס שהוא טוב. כי כעס הוא לא רק שנות. גם כשאתה מכיר את חבר שלך, זה לא אמור להיות מתוך כעס. תכעס על עצמך. כשאתה בוער בטובה. פישלת. זה לא כעס. לא, שנייה, זה יכול להיות שלך עוד כעס. פתאום אתה רואה חילול השם. מישהו פותח את הפה שלו על איזשהו צדיק. אתה תכעס עליו, חובת מחאה. לא יודע, אבל נראה לי... תכעס על החילול השם הנורא שהיה פה. נראה לי יותר גרוע לעשות את זה בשיקול דעת, מה שעשו את זה בכעס. לא פשוט, לא תמיד, לא שיקול דעת, לא, הוא לא התכוון, הוא לא... סיפרת לכם פעם. לא, שיקול דעת, לכעוס עליו, אבל לא כי אתה כועס, כי אתה מרגיש צורך להגן על ה... אז אני כאן, סיפרת לכם פה על הרב מנחם, פורמן זצ"ל, כן, דיברנו על זה, נכון? שהיה לפני הרבה שנים, יותר מ-10 שנה עכשיו בישיבת שיח, שם באפרת, נולדו מסכת קידושין, יש שם איזשהו פאנל על קידושין וכולי, ונישואים בימינו, והגיע שם אחד שהיה בעל תשובה, מאוד מבריק, מאוד כריזמטי, גם היה בידע בתורת חב"ד, תורת הסוד, ואפילו קצת תקופה מסוימת למד פה, אולי קצת למד פה קצת תקופה, ועם השנים, מה שנקרא, הוא שנה ופירש, היום יש איזשהו קאט של לא מועדת דברים בקדושה, נקרא לזה ככה, של מוסד הנישואים, לא, לא, אנחנו מצולבים, לא אפרט פה, ויש שם את הרב שגר זצ"ל ואת הרבנים של שיח ודיבור על המודלים של נישואים וקדושה וכולי, ואז הוא הציע את הממתת שערי התאומה שלו של זוגיות שהיא לא זוגיות וכולי, טטטטטה, הכל פתוח וכולי, ובא וכל אמרו לו מה פתאום, טטטטטה, בא הרב מנחם פורמן והתחיל לצעוק עליו וגירש אותו, פשוט תפס אותי אותו, זרק אותו. עכשיו הרב מנחם שישב עם מחבלים ומכיל וכזה נחמד וקוסמופוליטי וחייכן, בום, צעק, התפוצץ עליו, מגלה פנים התורה שלא כהלכה וכולי, ולרב רם, שמעת אותו פעם צועק? יצא לכם פעם, אותו פעם בריתך דאורייתא?
אתה אומר שאתה לחם. מה? לא משנה, לא צריך את זה כל יום. אבל אתה רואה אדם שזה בורא בעצמותיו. אם אדם לא כועס על שום דבר, מה זה אומר? שגם לא אכפת לו משום דבר. נכון. תמיד בשיחות שאני עושה לזוגות לפני חתונה, אחת חתנים. אז יש את המודל שאנחנו אף פעם לא נריב. לא, תריבו, תריבו הרבה, אבל תדעו איך להסתדר עם זה. זוג שאף פעם לא רב, מה זה אומר? או שיש בעיה בתקשורת, או שיש פה אדישות. לא, יש דברים שצריך לכעוס עליהם. על מה אני כועס? מה שבאמת חשוב לי. אם אני, מה שנקרא, אתה יודע, אנחנו אומרים, כמו בשעה 11 במכבי, תחתוך פה, יש פה, תראה, דם צהוב, דם צהוב, אין דם אדום. והוא כועס על השופט, זה השופט, זה על היחוס שלו, ועל אמא שלו, ואבא שלו וכולי, זה זכות אבות שלו, והוא כועס עליו, למה הוא כועס עליו? למה הוא כועס? זה כולה משחק, אבל המשחק הזה זה החיים שלו, באמת, דם צהוב, דם חם, אבל דם, למה? כי בשבילו המכבי, זה מי כמוך בלים השם, זה באמת, כאילו, לדין ולדין, אז הוא באמת כועס, למה הוא באמת כועס? כי עכשיו, תגיד, נגף אליו עלים, אבל לא זה אכפת, אבל לא זה באמת אכפת אם מכבי עלו להצלבה או לא, אכפת לו. ומדר ובכלל, פדיח את מה שהיה שבו. אכפת לו, אכפת לו. אז הוא כועס את זה, עכשיו מי שלא, אז אני הייתי במשחקים, האם התכף? לא ערכתי מקצועית את השופט, נקרא לזה ככה, אוקיי? אני לא מעריך אותך מקצועית. כן, כן, כן. אתה לא ראוי לך מקצועית, כן? לא, נכון, בסדר. אם זה ישפיע על השופט, לא יודע, אבל אם אני לא רק לא מעריך את המקצועית, זה אומר שעד כמה אכפת לי, אכפת לי מכבי, עד כמה זה... בסדר, קשר מקצועי, לא, הפסידו את האליפות, לא מדיר שינה מעיניי. לכן המקום הזה של המידות הרוצה, תגיד, מידה של עצלנות, מידה של חפשנות. אז גם בטח מקום, שפתאום שרוצים לך איזשהו רץ את דבר עבירה או בורא לך, אז בקטנה, תן לשים את הראש הדיונה, רגע, בוא נשען על זה קודם, בוא נכין קפה, יש לך מרגיל לאסור. אבל נעשה, קיצר, בואו נראה מה, לאט לאט, מה העניינים, לא לשאר לרוץ בדברים האלה. נעבור לעמוד, ואז אמרנו, אוקיי. הפסקה שמתחילה, אם לא ידעת, לא שמעת שישנן מידות וספירות קדושות במרום וכו'. אבל, אומר פה אדמור בחלק הזה באמת, צריך לדעת, שבסופו של דבר, גם המידות הרעות, גם המידות טובות, יש בנו מידות קדושות. המידות הקדושות הן יכולות לנו לאהוב, או לכעוס, להעריך ולכבד, או להתגבר. זה הכל מידות שמשתלשלות מעשר הספירות של תורת הקבלה, עכשיו אנחנו לא עושים פה שיעור בקבלה, אבל עשר ספירות, מושג שצריך לדעת אותו, של עשרת הכוחות האלוקיים שדרכם הקדוש ברוך הוא מתגלה לנו בעולם. אוקיי? הקדוש ברוך הוא אחד יחיד ומיוחד. הוא לא עשר, הוא דבר יחיד ומיוחד. אבל הוא מתגלה בשיטות שונות. למשל, יש לנו עכשיו 10 בקבוקים, בקבוק בצבע כחול. בקבוק בצבע צהוב, בצבע אדום, בצבע לבן. עכשיו נסתכל על הבקבוק הצהוב, מה הם נראים לי בתוך הבית הצבע? מה הם צהובים? האם הם צהובים? זה דם צהוב, דם. האם הם צהובים? לא, מה הם? שקופים. אבל כלי הביטוי שאני, דרכם אני מסתכל עליהם זה, טוב, אבל אז אותה מים שבכלי האדום הם הכלי הצהוב. כשפה זה אדום, פה זה טוב, אז לכן עשרת הספירות זה 10 כוחות אלוקיים, שדרכם הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולמנו. אוקיי? ומהם, למשל, מידת היכולת שלי לאהוב מישהו, להיות נאהב, זה משלשל עם ספירת החסד. יכול להיות מה שנקרא לכעוס או להתגבר, זה מקום של ספירת הגבורה, בצורך העניין, אוקיי? הכל נובע מהמקום הזה. עכשיו, כשאדם יודע שיש במידות קדושות, אז מדי פעם הוא ירגיש אותם. פתאום הוא ירגיש פתאום אהבה. מי שפעם חווה אהבה, עכשיו, מי שאף פעם חווה אהבה, לא לאישה, לא לקבוצה, באש ובמים, ביתר ירושלים, אז תפוך את ביתר ירושלים לגברת שלך, לרבטן שלך, אוקיי? אז באש ובמים אתה איתה. מי שלא פעם חווה אהבה או מאכל שהוא אוהב או לא אוהב, אני חושב פה, האוהב הוא לא תרגום מדויק. אני אוהב שוקולד, אני אוהב את אשתי. יש קצת, איך אומרים באנגלית? I like my wife, I like chocolate, אוקיי? יש חילוק בין love ל-like. באנגלית, בעברית אין את החילוק הזה. זה חילוק מהותי. מה? מה? תגיד לי אשתי, אני מחבב אותך. את חביבה מאוד. איפה השטר? איפה השטר? תביא לשוקולד, תגיד אני אוהב אותך. תביא לשטר. שוקולד יותר מפרחם. בדוק ומנוסה. תביא שוקולד, מה אתה יכול להיפרחם? אז שוקולד נשאר. במותניים, אבל נשאר. ובוחרים את זה. ולכן, ההבנה שגם בתוכנו, שבעולם העשייה יש מידות קדושות, שהמשתלשלות מהמקום של הספירות הקדושות, מהמקום הגבוה יותר, אז זה הרבה בטח לאופטימיות. כשאנחנו נזכה להתחיל להתפלל, אנחנו אומר פה אדמור, שכחת להתפלל, איך אנחנו נזכה למקום הזה של הגילוי של הספירות הקדושות, של המידות הקדושות שבתוכנו. וזה לא תחלמתי פה משהו חדש, זה קיים בתוכנו. אז צריך להתפלל שנזכה לגלות את זה.
יש סיפור, אבל לא סתם לגלות את זה. לגלות את זה בכלים שלנו, שאני אוכל שיהיה לי כלי לקבל את זה. לא עכשיו אני רוצה לשאוף להתמדה של, של הרוג הצופר, ואין לי כלים לזה. דוגמה, רבי נחמן מליז'נסק, פעם אחת אחת שהוא עשה אותו, פעם אחת אחת, עלית נשמה, אמרו לו, עכשיו מה שאתה רוצה תקבל. מה אתה רוצה? כן, מה היית מבקש שיהיה? בא, בקשה אחת, שמכבי יקחו את... מה היית מבקש? כן, מה הוא ביקש? אני רוצה יראת שמיים כמו שמשה רבנו. איי, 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 משה רבנו, כן, מה השם יחדוש ממך, כי אם נראה אותי. כלומר, בשבת שואלת, נו, את העירה מיטה זוטרת היא? אין, לגבי משה, מיטה זוטרת היא. נכון, נגמר שם בשבת, שואלת את זה בפרק שני. אז, אמרו לו, אמר לו, כמו שם, רבני מלך, אתה צדיק, אהוב ונחמד, אבל אתה לא יכול. אין לך כלים להכיל את העירת שמיים של משה. הוא אומר, טוב, אז אני רוצה את העירת שמיים של, של דוד המלך. דוד המלך, תהילי, אתה לא יכול, אין לך כלים. אז אם אפשר את העירת שמיים של רבי עקיבא, שורש תורה של בעל פה, כן, שהוא שורש של הרבה. רבי עקיבא, גדול התנאים, הוא אומר לו, המלך היקר, אין לך כלים. הוא אומר, מה אני יכול? הוא אומר, אני אתן לך את העירת שמיים של הרמב״ם, בזמן שהוא היה מנתח פציינט גוי. וגם זה רק לעשר, עכשיו אדם עושה ניתוח, הוא כל הראש לו מרוכז בניתוח, כן? וגם זה רק לעשר דקות. אומר רב זושה, פתאום ראיתי את אחי רב מלך, קופץ מתחת השולחן, כולו ברעדות, הוא אומר, קחו, קחו, לא יכול, לא יכול, החזיק 20 שניות ולקחו לו את זה. וזה יראת שמיים של הרמב״ם, שהוא מנתח פציינט גוי. אוקיי? תבינו מה זה השיביתי הזה. אז אדם, עכשיו סיפור, לא משנה, סיפור אמיתי לא אמיתי, אני מאוד אוהב אותו. אדם לא צריך להתפלל לדברים שלא בכלים שלו. אני עכשיו מתפלל שיהיה לי מידת אהבת שמיים או אהבת ישראל כמו שרבי מלובביץ'. איפה אני לפעמים מלובביץ'? שיהיה לי התמדה בתורה כמו... למדתי פעם עם הרב מאיר ליכטנשטיין, שליטה, כן? היה פה אחד מהרב, הייתי לומד את זה בחברותה. סיפר לי סיפור מדהים. אומר לי, מי זה אבא שלו? הרב ליכטנשטיין, בצל. אומר, תראו, אומר, מוח כמו של אבא שלי, אבא שלי. זה פעם בכמה, למי יש דבר כזה? אין לנו את זה. זיכרון כמו של מרן הרב עובדיה? למי יש? הוא אמר לי משפט מדהים, אבל הוא אומר, אבל למה שלא יהיה לנו אהבת תורה כמו שלהם? הרי אתה זיכרון, שכל, משהו שהוא מולד, אבל אהבת תורה, הם לא נולדו עם אהבת תורה, הם עבדו על זה. אהבת תורה כמו שהיא קטן, כמו שאוהב שוקולד, כמו שבחור אוהב בחורה, אבל למה שלא אהבת תורה כמו שלהם? אז אפשר להתפלל, שיהיה לי אהבת תורה כמו שהרב ליכטנשטיין, כמו שאמר הרב עובדיה יוסף. שיהיה אהבת תורה, להתפלל, כי זה משהו כלי שאני יכול להכיל אותו. תבקש שכל כמו של ה... כן, כמו של הרב ליכטנשטיין, כמו של הרשב"א, חכה לי לזה. לכן כשאדם מתפלל, צריך בדיוק, בדיוק לחשוב על מה הכלים שלי לקבל. וגם טיפה יותר מהכלים. מה שקרה, יש עכשיו 10, אני מבקש 11. משהו שהוא קרוב אליי, לא 300. זה בכלל לא בערכי. עכשיו, הבעיה שלנו בעניין הזה של הדעת, שיש לנו אנחנו מסוגלים ויכולים, ושאנחנו לא מרגישים את הקדוש ברוך הוא נוכח בחיינו. אומרים, ברוך אתה, כן? שואל, יאיר, איך אתה מרגיש? ליאור, איך אתה מרגיש? שר, איך אתה מרגיש? אני לא אקפח לך, עידו. עידו, איך אתה מרגיש? הנה, עכשיו אמרו את השם שלך. אבל, כן, איך אתה מרגיש? אז זה נוכח, אנחנו באותו חדר. אבל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ברוך אתה, שהכל נהיה בדברו. האם אני חווה אותו? האם אני, אנחנו יודעים, השם הוא פה, השם הוא שם שלך בכל העולם? למעלה, מלפני את המדבר? טוב, מארץ עד? מרום, כן, מקים את הפתגם החב"ד, ידוע, אבל אני חווה אותו? אני מרגיש אותו? לא סתם בפתיחה לשולחן ערוך, מביא שם הרמ"א, באור החיים, סימן א', סעיף א', דברי הרמב"ם במורה נבוכים, כן? יש פה את הפסוק הראשון, דברי הרמב"ם ז"ל, זה לשונו, כשישים האדם מליבו, שהמלך הגדול הקדוש ברוך הוא, אשר מלוא כל הארץ כבודו עומד עליו, ורואה במעשיו, כמו שנאמר, וכולי וכולי, מיד יגיע אליו היראה וההכנעה, בפחד השם יתברך ובושתו ממנו תמיד, כן? לא סתם זה הפתיחה לשולחן ערוך, מקום של השיביתי. אם אדם חי בתודעה של שיביתי כל הזמן, אז הרבה יותר קל לו לעבוד על המידות שלו. זה סיפור, כן, זה לא לפניכם, מסכת ברכות, דווקא פחת עמוד ב', וכשחלה רבי יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לבקרו, כיוון שראה אותם התחיל לבכות, אמרו לו תלמידיו, נר ישראל, עמוד הימני, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? אמר להם, אני מדלג וכולי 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 וכולי, כן, ובסוף, ולא עוד, אלא שיש לפניי שני דרכים, אחת של גן עדן ואחת של גיהנום, ואיני יודע באיזה מוליכין אותי, ולא אבכה. אמרו לו, רבנו ברכנו. מה בערך אותם? יהי רצון שתהא מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. אמרו לו, רבנו, עד כאן, מה זה הכל? אמר להם, ולוואי, תדעו, כשאדם עובר עבירה, אומר שלא יראני אדם. אם נדע לפחד מהקדוש ברוך הוא, כמו שנפחד מבני אדם שיראו, מה יגידו להם? מה שאומרים, הקדוש ברוך הוא יושב ורואה.
כן, האח הגדול. פה זה התאטה זיסר. עומד ומסתכל. ולכן, בהמשך, בעמודים הבאים, האדמו"ר עושה פה חלוקה מאוד מעניינת. הוא עושה חלוקה בין התעוררות שכלית לבין התעוררות המידות. מה בין התעוררות שכלית להתעוררות המידות? שאתה לב לחלוקה זה בעמוד, אצלי זה בעמוד זה. בפסקה שמתחילה, כי זהו החילוק בין התעוררות המידות לבין התעוררות שאר כוחות האיש כחוכמה וכוח גבורתו. אוקיי? במדינים שלנו זה נגיד זה ככה, שיש חילוק בין התעוררות שכלית להתעוררות של המידות. דברים שכליים, כל אחד יכול לעורר בכוחות עצמו. אוקיי? בעל התניא שם איזה משפצים, שם איזה שיטה שלמה בתניא, כל זה עבודת ההתבוננות. אני רוצה לעורר בי עכשיו איזשהו משהו שהוא כוח שכלי של אהבת שמיים, במקום שכלי של, של השכלה, של הבנה, אז מה אני עושה? אני עכשיו חושב, עושה מעיניים וחושב, ממלא כל המין, סובב כל המין, היה ויהיה, הוא משגיח על הכל, הוא רואה הכל, הוא יודע הכל, ומתוך זה נוצר בי רגש של, של אהבה וביטול כלפי השמיים. אז זה מה שנקרא התעוררות שכלית. זאת אומרת, בכוח השכל, בכוח החוכמה בינה ודעת, אני מפעיל את השכל, והכוח השכל הזה מעורר בי את הכוח הזה. אבל, אומר אדמור, את המידות אי אפשר לעורר בכוח השכל, זה אחרת. אלא איך אני יכול לעשות? את המידות ניתן לעורר רק בדבר שיעורר אותם. אוקיי? להפוך הוא, מי שהמידות מתעוררות אצלו מעצמן, הוא חולה. למשל, אדם שהוא פחדן. אף אחד לא יפקד אותו, הוא לא מפחד, הוא איך הוא נקרא? פרנואיד או סכיזופרן, כן? מי שלהפך, מי שמה שנקרא כל מיני פוח, מי שמפחד מעצמו או מתכעס מעצמו, הוא לא מאוזן, הוא לא יציב, הוא חולה. אבל זה לא כזה ברור, חילוק כזה, כי גם בפסיכולוגיה, באדם שהוא לחוץ כל הזמן, זה לא שהוא בחוץ. השכל שלו מוצא סיבה כדי להיות בחוץ, זה לא שהוא מפחד. מה שאתה אומר פה זה נקודה מעניינת. זה המקום הלא מאוזן, שיש לו בעיה כביכול, אתה חושב שבעקבות השכל, השכל מלחיץ אותו ומשפיע על הרגשות, זה לא נכון. אין שם עבודה שכלית, עבודה רגשית לגמרי. אדם שהוא פרנואיד, זה לא נובע מתובנות קוגניטיביות. זה להפוך הוא. הוא חושב שזה בכלים חלטניים, זה הכל שם, בסבכתי, זה הזרן פין, זה המקום הרגשי שמשתת על השכל. האידיאל, כמו שאומר אדמור הזקן, למוח שליט על הלב, שבעקבות ההתבוננות, אז היא הוליד במידות ורגשות. אבל שימו לב, אדמור הזקן מעיד על זה, ומודע לכך שאי אפשר לעורר את המידות בעצמן, צריך משהו שיעורר אותן. אז הוא אומר, מה העדיפות? שהמקום האבסולוטי, הניטרלי והסטרילי של השכל, החוכמה בינה ודעת, מתוך ההתבוננות והעיון והעמקה, הם יעוררו את המידות. כלומר, אני רוצה שיהיה לי עכשיו רגע שבתפילה, אהבת שמיים ויראת שמיים, אז אני עכשיו רוצה מנהל וחושב על הקדוש ברוך הוא, כמה אני אוהב אותו, איזה חסדים הוא רומד איתי, כמה אני כפוי טובה, בכל זאת הוא מפנק אותי ועוזר ונתן לי אבא ואמא נפלאים, ואישה נפלאה, וילדים נפלאים, ופרנסה טובה, זה התעוררות שכלית, אבל מה התכלית שלה? את המידות, כי המידות מצד עצמן לא יכולות להתעורר. יש קונטרס שלם שאדמור אמצעי, ולא שאדמור הזקן, קונטרס התפעלות. שם, חיובי ושלילי בגנות ובשבח ההתפעלות. צורך העניין, אדם רוצה להתפעל. אין לו התפעלות, לא מתפעל. בא לו להרגיש תחוות משהו חזק. הוא לא רוצה עכשיו, הוא לא רוצה רגשות, הוא רוצה, אז הוא פונה להפיק של הריגושים. אז מה הוא ייקח? קח לך סמים, נטף, כן. צורך העניין סמים, לא דווקא כאילו קרקו הירואין. ייקח מריחואן, לא סתם, ייקח משקה. ייקח וודקה. מה העניין? גדולה לגימה שמקרבת לבבות. אתה מסיר טיפה את המסכים, טיפה מרחיב את הכלים, ואתה נפתח. עכשיו, מה הבעיה עם זה? זה דרך קצרה שהיא ארוכה. נכון? כי כמו שבא בקלות, אחרי זה, אחרי התקטורי בבוקר, מה היה? כן? עולם הפוך ראית. כן? שבירת הכלים. ולכן הידיעה של אדמור הזקן, שהמוח ישאית על הלב, שבעקבות המוח, וזה יותר כזה, זה דרך ארוכה, אבל שהיא קצרה. כי היא נשארת חלד, קניין עולמים, ולא איזשהו משקה. משקה, הרבה פעמים שראינו בהתחלה, בספר, שמה, מה הבעיה של הדור? מחפש ריגושים, לא רגשות. ולכן הוא יפנה למקום של, של השתייה. אדם רוצה להתפורר בתפיית ערבית, הוא עושה ניגון. נכון? אז ברור שתפייה תהיה אחר כך הרבה יותר טובה, וזה בסדר גמור. הוא יוצא שהוא בכלי של ריגוש, כדי שיפעיל על המידות שלו. עכשיו, ברור, על פניו זה לא רע בכלל, הוא יכול לשקט למטרה טובה. אבל אם עושה את זה כל יום, מתישהו הריקוד לא כבר לא יורר אותו, נכון? הוא צריך להקפיד שהריקודים פה לפני ערבית לא היו כל פעם, אלא פעם בשלושה ימים, פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, לא יותר, אחרת זה יאבד את האימפקט, זה לא ישפיע כל כך. אתה לא רוקד כל זה. מה? אתה יכול, אתה לא רוקד כל זה, נכון? מצד שני, התעוררות השכלית, אדם מה שנקרא עכשיו לפני התפילה עושה התבוננות, מחשבה, מתכוונן, ואז מכוון למקום הזה. עכשיו ככל, אני אומר, האדם
בגלל שהוא נברא, אז זה משהו מוגבל. אז ממילא הוא בעיקר בא במגע עם דברים יותר מוחשיים, יותר גלויים. הרבה יותר מוחשי זה כוסית וודקה, מאשר תובנה שכלית עמוקה על, על ממלא כל המין, סביב כל המין, הקדוש ברוך הוא שהיה עובד ויהיה. נכון? ולכן הדברים המוחשיים הם ביחס לאלוקות, או למידות האלוקיות, הם הרבה יותר נמוכים. ולכן, דווקא המקומות הגשמיים, המוחשיים, יש להם יותר דרך להשפיע עלינו דווקא על מידות הרעות. למה אנשים מפחדים להשתקר, או פעמים אוהבים להשתקר? כי מה זה מוציא באמת? כל המקומות הנמוכים. את מי הוא אוהב, מה הוא רוצה, כל ה... כתרו בר חדשות. כמה אנשים, מה שנקרא, משתקרים במועדון, ואחרי זה עושים דברים שלא עשויים בנים ובנות, דברים קשים, כפייה ואונס, דברים כאלה, למה? כי בגלל שהמקום הזה, שמה שמעריה זה ריגוש, הוא נמוך, אז זה מעורר בתוכם את המציאות, את הרבדים הנמוכים, הבהמיים שבאדם, כנתה שבהמית. כלומר, זאת מתבוננות שכלית. מתבוננות שכלית, תורה באדם את המידות הגבוהות יותר, לא את המקומות הנמוכים, את המחנה המשותף עם הבהמות. טענה שונות גיאוגרפית שבו כמה הוא חי בסבנה ופר האדם. ולכן, ככל שנרגיל את עצמנו, או נרגיל את הילד, את המחונך, להיות יותר מודע ולהישאר של המידות הטובות שבו, אז הנפש שלו תתרגל יותר לחשף ולהתעורר דווקא מהדברים העמוקים. לא מאיזשהו ניגון, או אני לא מזוזל בניגונים, או איזשהו כוסית משקה. אלא פתאום שהוא יבין איזשהו סברה של, ה... של איזשהו דברי אלוקים חיים של הרבי, איזשהו מהלך בליקוטי שיחות. איזו הברקה של רבנו בליקוטי מוהר"ן, איזשהו מהלך של רבי נתן בליקוטי הלכות. איזשהו ניתוח מדהים של הנפש, של האדמו"ר בחובת התלמידים או בהכשרת האברכים, ומתוך זה, אז זה יפעל בו התעוררות הרבה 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 יותר מאשר איזשהו ניגון שהיה ואיננו. כן, יונה הנביא, איך מתלהב מהקיקיון, שבין רגע היה ורגע הלך. וכולו זה כן, ואני לא חושב לנביאה גדולה. זה מהלך הרבה יותר גדול, הרבה יותר עמוק מזה. כל אחד יחשוב, אנחנו נכנסנו פה בעיקר התלמידים בתחילת הדרך בישיבה. אבל כשאתה מסתכל, ככה, 15 שנים בישיבה, 10 שנים, או אתה כבר בונה בית, איזשהו משפט שהרם שלך זרק לך, איזשהו משהו שקיבלת נורא של ישיבה, וזה מלווה אותך, על איזה בית אני בונה, על איזה, כאילו, דווקא עם התובנה הזאת, אתה הולך לפתח אותה, מרחיב אותה בכוח השכלי שלך, ומביא אותה לידי ביטוי במידות שלך. להבין את המקום הזה ולפתח אותו. אם ניקח שור מועד ונקשור אותו, האם פתרנו את הבא שהוא מועד? לא. ברגע שנתיר את הקשר, מה יקרה? הוא עדיין בגלל ששור מועד. לא שינינו אותו. ולכן המטרה היא למצוא את הדרך להתפעל ולראות את המידות בפנימיותם, את להפוך את המידות הרעות בשורשן למידות טובות. כלומר, זה פה דוגמה. היה פה את ההתבדות ביד כסף, נכון? תקעת בפייסבוק. כן. כל המחליפי המנורות למיניהם. אוקיי. הכל טוב ויפה. אז זה דבר נפלא. כי אדם צריך להתפרק. עדיף שההתפרקות תהיה במסגרת של קדושה, שמתוך ההתפרקות, אז מה יקרה? אז הוא ימשיך על עצמו, קבלות טובות, במזדות, מעשים טובים, בדקות בתורה. כותב רבי נתן, בליקוטי הלכות, הוא עומד בשם רבנו, רבי נחמן, שאם לאדם יש התעוררות שנגדל בזה, שהתעוררות, שינצל אותה על זה. פעם אמרו שרבי נתן היה באיזשהו לוויה, זה ממש בכה. בכה, בכה, בכה. שמו, בקושי הגעת בן אדם הזה, מה אתה בוכה? הוא אומר, אגב לבד, זמן בוכים, אז נפלח לו הלב, אז הוא התחיל לבכות, לא על הבן אדם בכלל, על מה התחיל לבכות? הכל שצריך תיקון, אבל פה, כאילו, דווקא מתוך המקום שכבר נותר לו צער, שאדם נפטר, נותר לו צער עמוק, וכאב גדול. אז מתוך זה כבר ניתב את הצער ואת הכאב, לבכות על מה? על הדברים שבאמת נוגעים לחיים שלו, מקום של העבודה שלו, עבודת השם, הדבקות, התפילה, כל הדברים שחסרים לו. כמובן ברכו, הצדיק אמיתי. ולכן דוגמה, נזכיר פה את הניגון שלפני ערבית, דוגמה מעולה. אדם, אתה רואה פה עכשיו 150 איש, אתה שבוש. כן, הייתם פה שבושים, נכון? בטח התלהבתם הריקודים, נכון? קבלת שבת, או... רואים פה, שומעים שרים, ניגון, נה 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 נה, ומזיעים, טה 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 טה. נוצר פה משהו. עכשיו, אדם יכול להחליט עכשיו הוא בא לניגון, ואם הוא התלהב, או לא יודע, אם הוא התלהב, אז אני מגיש את כל ההתלהבות, אני עכשיו הולך לעבוד במקום של הכעס שלי. למשל, אני מגיש את כל ההתלהבות שלי לעשות תשובה. אבל אני מתחיל את כל ההתלהבות לעניין של התמדה בתורה. וכל הניגון, כל ההתבולות, מתוך זה, עכשיו איך אני חושב, איך אני עם כל הרבק שיש לי וכל הברם וההתלהבות, איך אני מנצל אותה להתמדה בתורה. או להתפלל כמו שצריך מהסידור, לא לדלג על אף מילה, ולכוון. לא כוונות הרשש והריזל. אני אומר, ברוך אתה, איך המשיך אתה, כן? השם אלוקים, לכוון פירוש המילים פשוט. דברים כאלה, לכוון. או עכשיו לקבוע את הניגון הזה, אני אומר, אני עכשיו עושה מלחמת חורמה, ואני לא מגיע בשבע לתפילה. אני מגיע ברבע לשבע, מניח תפילין, ועשר דקות קורא תהילים. או לומד משהו לפני הודו, שתפילה טיפה אחרת. ואת אני רותמת את ההתעוררות שנוצרה לי כפעולה חיצונית של הניגון, באמצעות השכל, כדי שישפיע על המידות. ואז אני הופך את אותה מידות רעות, אותה הצלנות, או אותה כעסות, אותה נמהרות ומהירות, לקדושה. לא כל אחד בנוי לזה, זה עבודה קשה, בטח לא בכל זמן, אבל קובץ על הדרבה, לאט לאט, תראו שזה עובד. למשל, ערעורי עבירה, צורך העניין.
דברים קשים אירועי עבירה. הגמרא אומרת שאף אחד לא ניצול מזה. אירועים של איש ואישה, דברים כאלה. או אדם שלו מחשבות זרות בתפילה. למשל, בעל התניא, פרק כ"ח בספר התניא, אומר אדמו"ר הזקן, אל תתעסק בזה בכלל. יש לך מחשבה זרה בתפילה, תתעלם, תמשיך הלאה, אל תתעסק. הרבה חולקים עליו. אדמו"ר מקומנה, כל אדמו"ר בית זיזיץ של קומנה. אומר, מה פתאום, תעשה עלת המידות. אומר אדמו"ר בעל התניא, לא, זה לא בשבילנו. לא מסוגל. לכן אדם שהוא לוקח את זה, מנסה לעבוד עליו, צריך לבדוק שיש לו כמו רבי המלך, שיש לו כלים לקבל את זה. עכשיו אדם יגיד, חשב, יש לי מחשבות זרות בתפילה. אומר אדמו"ר הזקן, אל תתעסק בזה, תמשיך הלאה, עזוב, אל תתעסק בזה. כן, מישהו פעם בא לאדמו"ר, אמר לו, לאחד הצדיקים, לא אגיד לו, לא משנה, זה צדיק אמיתי, באמת צדיק אמיתי, אמר לו, הרב, יש לי בעיה, יש לי מחשבות זרות בתפילה. אמר לו, זה שקר וכזב. אמר לו, מה? זה שקר וכזב. אמר לו, הרב, באמת. אמר לו, זה לא אמרתי שאין לך. אני כופר במושג, זה לא מחשבות זרות. אם אין לך מחשבה, למען יש מרבה, זה הייתה מחשבה זרה אצלך. אם תחשוב על ברוך הוא וברוך שלום התפילה, זה איך המחשבה זרה, כי אתה כל מה שטוף בעסקים שלך וכו' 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 וכו'. אז אם תחשוב על התפילה, אצלך זה מחשבה זרה, אבל אלה, זה לא מחשבה זרות אצלך. אם אתה חושב על האלוקות ועל התפילה כל הזמן, פתאום איך המחשבה זרה על ככה וככה ועל מכבי והפועל, זה מחשבה זרה. אבל אם עד דקה לפני התפילה היית עסוק בעיתון ספורט, כן? שתיים מקרא ואחד תרגום, ראשונים, אחרונים, משווה במעריב ואידיעות, בין פרשת פה את הספורט 5 ל-1, לוואלה, ספורט, משווה בכל השיטות השונות, ראשונים ואחרונים, בגריסות, בכתבי יד וכולי, זה ביות צילום, אז מה הפלא שאתה 18, בא לך עכשיו מחשבה על כדורסל, כן? זה לא מחשבה זרה, נהפוך הוא, תחשוב על קוץ שבחור שכים, תהי, מה שייכות, זה פה עכשיו בסדר הכנה, לא? נכון? לא, אז זה הנקודה. ולכן לסיכום פרק העשירי צריך לחשוב טוב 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 כל אחד. מה הכלים שלו. אפשר להעיב, אבל לראות אם יש לו מסוגלות לדבר הזה. אנחנו עוברים לפרק 11, פרק י"א. שזה פרק מעניין. גם הוא פרק מעניין, סליחה. לא, האומר שמועה זונה, ושמועה זונה, אתם יודעים מה הגמרא אומרת. מה שאומר זרקים את האומר, אתה לא תעסוק בו. לא, לא. אתה תגיד שאתה אוהב משהו. כן, כן, אני... התמדת העבודה, התמדת בקשה, והשקפה מרוממה. זה הכותרת המדהימה. הנאה שרבנו אדמו"ר השם ייקום דמו בוחר לפרק הזה. צריך לדעת שכל יהודי, אומר פה אדמו"ר, הוא נמצא בצומת מאוד מרכזי. זה צומת שכלל העולמות, מהאצילות, בריאה, יצירה ועשייה, עליונים ותחתונים, הכל משתלשל מהאדם. עכשיו הכל נפעל מכוחו. עכשיו זה טוב ולמוטב. שיהודי לומד תורה ועושה מצוות, אז כל העולמות מזדעזעים מזה. שיהודי פוגם במעשים לא טובים, במחשבות לא טובות, אז לא רק הוא פוגם, הכל נפגע מכוחו. אני לא שאני אצא פה בראשית הצירים של הגלגל, אני מריץ גלגל שיניים, ושאני אומר פה עכשיו מניח תפילין, אתם יודעים מה זה עושה בשמיים? מה עושה בכל העלוקות, בכל העולמות, מה זה עושה? תפילי פלאים. עכשיו זה יותר, אחלה מה שנקרא, נקרא, מה שנקרא ראשית הצירים. הרב שטיינרץ אומר, בביא למשל, שם שם רפואה שלמה, בפירוש של התניא, למשל שעון, יש לי שעון ענק, שעון מחוגים ענק. עכשיו המעבר מ-12 עד ל-6, הוא מציין כמה, מעבר של 30 דקות, חצי שעה, נכון? זה תוכן 5 סנטימטר, נכון? מפה עד לפה, צריך לעבור מסלול של 5 סנטימטר. זה בקצה של המחוג של הדקות, נכון? המחוג הגדול. אבל בראשית המחוג, בחלק שמחובר שם לעיגול למטה, כמה המחוג עבר, זז מ-12 ל-6? 6. אולי, חצי סנטימטר. אולי פחות, נכון? על מה יותר? אז אנחנו נמצאים עכשיו במקור של הצירים. אוקיי? זזת רק מילימטר אחד, יכול להיות שהמילימטר הזה הוא 10 דקות. זזת חצי סנטימטר, זה כולה חצי סנטימטר. אבל זה, הביטוי של זה החיצוני בסוף זה 30 דקות. עכשיו, כולה אמרת פסוק. אבל זה לא אמרת פסוק עכשיו. אמרת פסוק פה בעולם העשייה. זה מה זה פועל ביצירה, בבריאה, באצילות, באק, בין סוף ברוך הוא, וכולי. עכשיו, זה גם לא רק לטוב, גם למוטב. אדם פגם, עשה מעשה שלא יעשה. דיבר דיבור שלא צריך לדבר אותו. אז רק הוא דיבר פה, סתם זרקתי וכולי. סתם, וכולי, זכות אבות של אותו בן אדם, אותו שופט, נחזור לאותו שופט. זה לא סתם. כן? זכות נשים צדקניות, עשה ממצרים. זה לא סתם שום דבר ככה, זה פוגם בכל מה שמתשל ממנו. עד סוף כל הדורות. שמשה רבנו אומר, מכה את המצרי, ואיפן כה בכה, מה הוא עושה? הוא מסתכל על סוף כל הדורות, הוא יוצא משהו טוב. כן, כל המצילים שחתנו מישראל, כאילו הוציאו עולם ומלואו. למה הוציאו עולם ומלואו? כי זה לא רק את הבן האדם הזה הוא מציל. הוא מציל את ילדיו ונכדיו, ועד סוף כל הדורות. עד סוף כל הדורות. תראו מה זה, חסידי אומות עולם, הטילו לי אישה אחת, ויש לה עכשיו 50 נינים, ו-20 נכדים, ו-4 ילדים, הכל ממנו. וגם להפך, יש לך תלמיד. קירבת אותו תחת כנפי השכינה.
אז זה כבר יקים בית בקדושה, ילדים בקדושה, משפחה, תורה, עבודה, הכל טוב יפה. אבל אם תחסה לו בזלזול, זלזלת בו, לא חיבלת אותו, ילך ויתאים את המדרש. הכל עליך. דברים לא פשוטים. פסקה השנייה, תלמיד ותיק. אנחנו כבר הגענו לדרגת, שמתם לב? אנחנו כבר תלמיד ותיק. אנחנו לא איש ישראל, לא נער ישראל. אנחנו כבר תלמיד ותיק, יש פזם. אוקיי? אז עכשיו כבר למדנו לעבוד את השם, לא רק עם המוח, אלא גם ברגש. זה אומר שאנחנו כבר משהו כבר מדי פעם, לא תמיד, אבל אני מניח שכמו שהגיע לפרק 11, כבר זכה מדי פעם להשיג איזושהי השגה של וואו, של קרבת השם מסיימת, של דבקות, איזשהו משהו שהוא חוויה אלוקית מרנינה. אבל אחרי כל עלייה, יש נפילה, נכון? יום עפל, יום בפל, כמו מטוטלת, עליות וירידות. ולכן מה התפקיד שלנו? חשוב, בעת שאנחנו, אומר פה אדמור, שאני בעת שאני עם עסק שמיים, שאני בנסיקה, בעלייה רוחנית, מתחיל לעשות, לקבל קבלות טובות, ולממש אותן מתי, הרי שאני בהי, אני לא צריך קבלות, אני אסתער על התורה הקדושה, יאכל אותה בני מלך, נכון? יתרוף את כל השעס בשנייה, בלי שוטנשטיין, וואו, לאכול שעס, נכון? פוסקין, שעס הוא פוסקין, נכון? למלא קרסי, נכון? אבל אומר, אבל שאני בהי, אני לא צריך קבלות, הוא מתפסק את הקבלות כדי שמה? בשביל המציאות של השטר, המציאות שלא בא לך. אדם שואל, למה צריך לענות לחשיבורים דף יומי, דף יומי, דף יומי? מה היתרון של דף יומי? אני גם ככה אוהב, כל יום, עכשיו, אחותך התחתנה היום. דף יומי זה לא מעניין. יש לי מילואים, תרגיל לוגדתי חשוב. דף יומי זה לא מעניין, אנחנו מתקדמים. לא למה, אתה הבעיה שלך, אנחנו ממשיכים הלאה. הדף היומי לא נועד בשביל הימים שבא לי ויש לי זמן ללמוד. הדף היומי נועד בדיוק בשביל הימים והמסגרת זמן שבא. אין לי זמן, ובכל זאת אני עושה את זה. אומר פה האדמו"ר, גם שאני בית עלייה רוחנית, לקבל קבלות, כדי שמה, שמתי אני אממש אותן, גם בתקופות הפחות מהירות. קבלות צריכו בפרקים הקודמים, למשל, דיברנו בפרק ת', פרק ח', למשל, על לימודים יומיים, קביעות יומית, לשוחח עם השם לחטוף, להתפלל, לקצוב זמן לכל דבר וכו'. עכשיו גם בתקופות הלא טובות, אני אשמש בכלים האלה. העיקר זה בית להתמיד, זה לא לחפש עליות וירידות, אלא להתמיד, עבודה קבועת, אבל צריך להתפעל על זה. איך אומר דוד המלך, וזה הפסוק שהוא עושה התרה לראשו גם בפרקים בשרים הבאים, בהכשרת האברכים, מבוא השערים, הורני השם דרכך, הלך בעמיתך, יחד לבבי לירא השם. עכשיו, בקש פה בספר שלנו זה הורני השם דרכך. תעזור לי, מה שם תעזור לי, למצוא את הדרך שלך, כן? אדריכני ועמיתך ולמדני, אומר דוד המלך בתהילים פרק כ"ג, בתהילים פרק כ"ה, סליחה, כי אתה אלוהי אישי, אותך קיוויתי כל היום. פרק כ"ג אומר דוד המלך, למדני לעשות רצונך. תלמד אותי מה הרצון שלך, אני רוצה להתפלל זה. למדני לעשות רצונך, כי אתה אלוהי אישי, רוחך הטובה, תלכי בארץ מישור. למדני, ריבונו של עולם, תלמד אותי איך לעבוד אותך. להתפלל על זה. השיר, בהמשך, הוא מביא שם האדמו"ר, במשך הפרק, מעמוד קוף, בפסקה שמתחילה. הסכת ושמע, כאב הלב והטמעת בקשתך. איזה עמוד אצלכם? צדיק. עמוד צדיק. הסכת ושמע, עכשיו מביא שם משהו מאוד נפלא. אדם שהיה מיליונר, עשיר, פתאום התרושש בבת אחת לא עלינו. ההתרוששות, כן? בבת אחת. אז, אם הוא יבקש... אם הוא לא יבקש לחזור את השיר, מה יבקש עכשיו? רק שלזכור את היום, מה הבדל בין השיר לעני? השיר שלי לא שמה מבקש, אני רוצה בחזרת הקדילק, אני רוצה את הבית, את המשרתים, את הנכסים, את המנהות, על זה הוא מתפלל. מה אני מבקש? תן לי לגמור את החודש, תן לי שניצל היום בערב, תן דברים בסיסיים, נכון? לגמור את היום, תן לשים את הראש הדיונה. אם השיר שעד מנכסה והתפלל עכשיו כמו אני, חבל. היית פעם, השיר, הרבה מהשירים שפושטים את הרגל, ואחרי זה, חוזרים לגדול אותם, כי מה השאיפות שלהם? חושבים בגדול. לא חושבים עליו בקטנה, הם חושבים לחשוב גדול. לכן, התפילה מאוד מאוד תלויה, מהי נקודות המוצא שלי? איך אני תופס את עצמי? תזכרו בפרקים הראשונים. אם אני תופס את עצמי כעוד תלמיד בישיבה, או כמי שעתיד להיות גדול הדור. תגיד, לא גדול הדור. אני לא אהיה צדיק, אני לא אהיה רבי, אבל מה אני אהיה צדיק של אשתי? אני הרבי של הילדים שלי. צריך להתפלל על זה. שאני אספיק ללמוד מספיק תורה והדרכה ומידות טובות כדי שאני אהיה מספיק בעל ראוי לאשתי. שבעל מספיק מה שנקרא שיכול לספק מענה רוחני תעוני לילדים שלי. ללמוד איתם, ללמד מהם, ללמוד אותם, לחנך אותם. אתה צריך להתפלל על זה. בהרבה מובנים יש לנו הרבה יתרון על זה, זה כתוב בספר, אני מרחיב פה ביחס לחברה החרדית. למה? כי בחברה החרדית, למשל עכשיו זה החברה הליטאית או חסידית, שם הכל בדל ייחוס. נכון?
אני לא יכול להיות רבה. למה אנחנו רבה? אבא שלי לא רבה. גם סבא שלי לא היה רבה. שזה לא שם, אנשים נפלאים. אבל אתה יחסיד, אם אתה לא הבן של, אתה לא יותר. גם בעולם הליטי, שכיוך שם הכל פתוח, זה נדיר. היום ראש שיבת מיר ברכפלד, הרב נועם אלון שליטה, הוא גדל בישיבה תיכונית, וחתן עם בת שלו, ונהיה, אבל גם הוא חתן של, אז הוא נהיה. חתן של הרפין, כדי לצל ראש שיבת מיר, אז הוא נהיה ראש שיבת הזה. אבל הוא, אצל הליטאים זה יותר חריג, אבל וגם, זה קיים שם. אבל גם שם, כל המחותונים, הבן של הרב הגאון, עם המשגיח הצדיק, הכל ביחד. ולכן דווקא אנחנו שסתכלו פה על רוב הרמים בישיבה. האם כל הרמים הם בנים של ראשי הישיבות? של הרמים בישיבת הסדר? עוד יש פה את הרב הזה הוא בן של, הרב הזה הוא בן של, אבל רוב הרמים, ההורים שלהם לא זה. כלומר, דווקא שאנחנו ביתרון של החברה החרדית בהיבט הזה, שאנחנו לא מצומצמים לזכות אבות רק. ולכן אצלנו כל אחד חודק גדולה, תהיה טוב, תצליח. אין שום מונע, לא משנה מה הרקע שלך, מה הייחוד שלך, מה הזכות אבות, כן, אגב, זה, לא רלוונטי. אומר פה אדמור, אנחנו במקור כולנו בני נביאים. מה אתם בני נביאים? יש לנו פוטנציאל לנבואה. אנחנו לא נביאים, אבל לכל אחד מאיתנו, הוא ירחיב לדבר בספרים הבאים שלו, זה יכול נושא מאוד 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 רציף, נרחיב על זה בשיעורי העמקה, לפי הסצנה, שכל אחד מהנדו במאמרים, כל יהודי יכול להיות בני נביאים, כלומר יש לו פוטנציאל לנבואה. לא דווקא להיות נביא, יש לו פוטנציאל שתתנצץ ברוח הנבואה. עכשיו, למה בימי התנ״ך היה כפליים יוצאי מצרים נביאים בכל דורות? למה? כי שאפו לשם. אבל גם בדורנו כל אחד יכול להיות נביא. לא, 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 סיפור, נביא זה מעל צדיק מעל חכם. זה נביא, זה נביא השם. לזכות לנבואה, לתוצאות רוח הנבואה. הכל תלוי מהי ההשקפה שלי, לא ההשקפה הדתית שלי, מה ההשקפה שלי על עצמי. איך אני תופס את עצמי בכלל? אנחנו לא צריכים לעשות חידוש בעולם. משהו לא היה. לא צריך להמציא משהו. מה צריך לעשות? פשוט לגלות את עצמנו. מה השאיפות שלי? השאיפות שלי בלימוד. השאיפות שלי זה ללמד את הסוגיה. השאיפות זה לסיים ש"ס. ואני חושב שכך עושה עם י"ב, היה לו שאיפות. עכשיו אתם בשיעור א', אנחנו יכולים להציג את זה פה לשיעור א'. קצת שאין את ההסתכלות על החיים. פתאום השאיפה היא לא... השאיפות הרבה יותר גדולות. אתה מכיר הרבה יותר מרחבים מהתורה, פתאום לומד מה זה עיון. סיים ש"ס. פתאום, ש"ס בעיון? אנחנו כבר יושבים כבר כמה חודשים על דחילק, מה דרשות היחיד? מה זה הוצאה מרשות, כאילו דברים בסיסיים, נכון? ואפילו טיפה מהם לא טעמנו. אחר פה ראשי ישיבה, רמי שכבר 20, 30, 40, 50 שנה מלמדים, לומדים ומלמדים. עדיין לא טעמו כלום, נכון? מה השאיפות? ככל שאדם גדל יותר, אז גם השאיפות שלו, והדרך לדעת מי אני ומה אני, ומה עצמי, ומה עם השאיפות שלי, בעבודת השם, באישיות, והרבה דברים. העיקר, מה שאומר פה אדמו"ר בפרק י"א, זה העיקר, מה שקרה השקפה מרומה. אבל לא להיות רדוד. לא לצמצם את עצמי לקטנות. למשל, הבן של המלך, שהוגלה מהארמון, כי המלך כעס עליו, אחרי 20 שנה שעובד ביערות, אבא שלו בא לו ואמר לו, בני יקירי, מה שאתה רוצה תקבל? מה מבקש? אבא, אם אתה יכול להביא מגפיים חדשים שיחמלו אותי בחורף. זה מה שאתה מבקש. תהיה שר המגפיים, תהיה הבן, תהיה היורש, כאילו, מה אתה מבקש? לא, אפשר קצת... לא חרם? סיפרתי לכם על מרן הרב עובדיה, שבכיתה א', עכשיו המחברת שלו, כמו עכשיו המחברת שלו, יביע עומר. אמרו לו, מה זה? זה הספר החדשים שאני אכתוב. כבר בכיתה א', הוא חשב, אני יכול לכתוב להוציא ספרים, להוציא שו"ת. עכשיו, אנחנו לא כולנו מרן הרב עובדיה, בסדר? לא זכינו. אבל, מה השאיפות? כשהייתי בן 15, היה לי שאיפות כאלה, היה השאיפות שלי בתפילה. מה שאני מצפה מעצמי מהתפילה, שהן הרבה יותר גבוהות. אחרי כמה שנים בישיבה, אישה, ילדים טובים. יש שאיפות אחרות לתפילה. מה השאיפות שלי לתפילה? לא להירדם בתפילה? שהתפילה תהיה מעניינת, שיהיה ניגונים טובים? או השאיפות שלי בתפילה זה לדבקות, להשגה, לקרבת אלוקות? להרגיש יותר, לתת מהתפילה יותר עם הרגשה נוכחת של הקדוש ברוך הוא, עם יותר שיוויתי חזק? או רק הגשמת הבקשות שלי, שמכבי תנצח, שהפועל תפסיד, ושבלי הערכה באמצע. לא, לא, מה השאיפות שלי, אוקיי? מה הבקשות שלי? האם אני שואף יותר התמדה בתורה, יותר השגה בתורה? ואני חושב שבזה אני מסכם שהדברים האלה הרבה יותר הם נכונים שבעתיים במיוחד לתלמידי ישיבה בעתניאל. אני לא מה שנקרא אף על עצמי, או אף על עצמנו, אבל בסופו של דבר אני מרגיש שאני אומר את זה פה, אני פשבו שם, נכון, שחר, פעד הרבה חופשי, שבהרבה מובנים זה העלייה והקוויצה של ישיבת עתניאל, שהתביעה מעתניאל היא תביעה מאוד מאוד גדולה. תלכו לישיבות אחרות שלא מוכרות באיזשהו קו מסוים, קו אחר. שם התביעה, אני מרגיש שהתביעה שם יותר פשוטה. תלמד ש"ס, בסדר. עכשיו גם הלימוד ש"ס שם הוא הרבה יותר, בעיניי הוא הרבה יותר תביעה יותר נמוכה, כי זה מתחיל עם ראשונים ואחרונים. לא מחפשים את קומת המשמעות. לא מחפשים את עבודת השם שנובעת מדיני אוצר שוד היחיד. נכון, כמו שלומדים פה. גם בשיעור א', אתם לומדים משמעות ועבודת השם, אוקיי? לא לדבר על פנימיות.
יש בה, תדע, תהיה שעת פוסקים. פה שעת פוסקים, רגע, מה עם קבלה? מה עם עדת הנפש? מה עם ניגון? ולכן מי שהגיע לפה, התביעה ממנו, נרגיש שהקדוש ברוך הוא תובע ממנו הרבה יותר, כי מה שנקרא, כמו רבנו, מי שטעם ים ממנו גרי, אז זהו. אני לא יודע אם בחרנו, נבחרנו, זה לא משנה, לא אף פה על עצמי. אבל התביעה פה של אנשים, השאיפה של הישיבה בו, תנשקים אותה ישיבה, בפשטות, זה לחבר שמיים וארץ. זה צריך להיות בקי ברצו, בקי בשביל להיות בקי גם בשמיים וגם בקי בארץ. עכשיו, בגלל שהתביעה כזאת היא גדולה, צריך להגיד גם בכנות, מהישיבה פה יוצאים גם הרבה סיגים. יש גם דברים לא טובים שיוצאים מהישיבה. כן, אתם הצעירים, אבל יש דברים. זה לא פשוט. הרבה יותר נקרא לזה, הקו שישיבות הסיעות נוקטות בו הוא הרבה יותר בטוח. לא יהיו בו נפילות גדולות, אבל לא יהיו בו גם מטאורים גדולים. זה דרך שהיא יותר, מה שנקרא, יותר בטוחה. אבל, איך פעם נפוליאון, תפס פעם מסע מפדה, תפחה, תגיד, אתה עושה את הרמטכ"ל? מה פתאום? הוציא אותו להורג. לא, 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 הוא אומר, חייל שלא רוצה להיות רמטכ"ל, לא חייל טוב. צריך לשאוף לגדלות, להצטיינות, לא להתחפשן. להיות הכי טוב של מה שאפשר. ואם השם ידבר, זימן אותו לשבת עתניאל, שהשאיפה שלה היא לחבר שמיים וארץ, זאת אומרת שיש לנו תביעה מאוד מאוד גדולה מאיתנו. וגם אומר שפוטנציאל הנפילה שלנו הרבה יותר גדול. אדם שהוא במקום אחר, ואוקיי, טוב, אני, כל עוד אני בקודש, אני מוגן. אני לא מתורה, אני יכול ליפול. אז אם התורה כל הזמן. אדם עתניאל, רגע, גם בניגון יש לי ערך, נכון? גם ביצירה, גם באמנות. זה יכול להיות בדברים האלה. אבל לא יראה בזה את השם יתברך. עכשיו, אם הוא רואה בזה את השם יתברך, נפלא, סבבה. זה גילוי אלוקות לפחות מהגמרה. אבל אם לא, לכן צריך מה שנקרא בפרק הזה מאוד מאוד חשוב, אני חוזר פה לכותרת, התמדת העבודה והבקשה והשקפה מרוממה. הייתי אומר, הופך את המשפט אולי. השקפה מרוממה, השקפה, איפה אני, איך תפס את עצמי, מה השאיפות לי, מה המקום שלי, ומתוך זה, על זה אני מבקש, ומתוך זה צריך להתמיד בעבודה. וזה העיקר, זה העיקר שאין לו השקפה מרוממה, לדעת מי אני ומה אני ומה השאיפות שלי, ואיך אני מבקש עליהם, ובעיקר, בעיקר, אין קיצורי דרך. לא לחפש ריגושים, אלא רגשות. כמו פרק עשירי, איך המוח ישלט על הלב, שמתוך המקום של השכל לעורר את המידות, לקבוע עובדות בשטח. מתוך ההתעוררות המידות לקבוע קבלות, מעשיות, פרקטיות שמתאימות לכלים שלי, כדי לדעת שאני עכשיו כל מה שנקרא תלמיד ותיק. יש פזם, יש כבוד, בשביל כבוד כידוע, צריך לעבוד, בשביל כבוד צריך לעבוד, וזה העבודה. ועל זה באמת, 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 צריך להתפלל. אז עד כאן השיעור של הפעם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שיעורי בית לשבוע הבא, זה מאוד מרגש. אנחנו עושים שבוע הבא בעזרת השם את פרק 12, דברים אחדים בדבר חסידות והתקשרות בתורה על ידיה, ופרק 13, שלא להחמיץ את עצמו, שזה סוג של סיכום של הכל, ואז הפרק הרי ד', זה מה שנקרא תמצית כל הספר, בעזרת השם, אז נביא ערק ונתחיל קצת להתרגש. אז שבוע הבא, פרק י"ב, פרק י"ג, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.